היי חברים, ברוכים הבאים לסרטון שלי על המאמר כיצד לשנות הרכבי גוף. יאללה, בואו נתחיל. היי חברים, מה המצב? כאן יוגב מרקנטי, והיום אני רוצה לדבר איתכם על מאמר שכתבתי כיצד לשנות הרכבי גוף. המאמר הזה קודם כל נמצא באתר שלי, אז אתם יכולים להיכנס לאתר ולקרוא ולראות עוד מספר רב של מאמרים, בלי שום קשר לגלול באתר ולראות מה יש לנו להציע. אין ספור דברים מעניינים. אז לעניין, אנחנו נכנסים למאמרים, ויש לנו פה אין ספור מאמרים. אז המאמר שאני רוצה לדבר עליו הוא כיצד לשנות את הרכבי הגוף שלנו. אז בואו נתחיל. יש מספר עקרונות בסיסיים שצריך לעמוד בהם כשאנחנו רוצים לשנות את הרכבי הגוף שלנו. העיקרון הראשון הוא פשוט להתחיל להתאמן, חברים. ללכת לחדר כושר או להתאמן באיזושהי צורה אחרת בחוץ, מאמן, לא משנה מה, פשוט להתחיל להתאמן. זה אחד הדברים הבסיסיים שחשוב לעשות כדי באמת להתחיל לראות איזשהו סוג של שינוי. האימון הוא פקטור מאוד מאוד חשוב. עצם העובדה שאנחנו שומרים על תזונה, אנחנו כן נשנה הרכבי גוף, אמנם, אבל עם האימון אנחנו באמת נראה את עלייה במסת שריר וירידה באחוזי שומן, כמובן תלוי במטרה. חשוב לציין שכדי באמת לראות איזה סוג של תהליך פרוגרסיבי באימונים שלנו, חשוב לבצע בין 10 עד 20 סטים לקבוצת שרירים, להעלות את המשקלים לאט לאט, לאנשים מתקדמים יותר מדי פעם, אחת לתקופה, תלוי בעומס שלהם ובתשישות שלהם, לבצע דילאוד, לחלק את האימונים בצורה כזאת שלא תתאמנו יותר מדי זמן, אוקיי? כמובן שזה תלוי בלוס שלכם וכמה אתם מוכנים להתחייב לתהליך. לאנשים מתחילים, אני ממליץ להתחיל בפעמיים בשבוע כדי ליצור את האפקט של ההתקדמות. בפעמיים בשבוע אנחנו יכולים להגיע כן לטווח של ה-10 סטים לקבוצת שרירים, זה בין תרגיל 1 ל-2 באימון, אנחנו כן מגיעים בקלות לרף הזה, אבל כשאנחנו מתקרבים כבר לרף הזה זה כבר הופך להיות קצת יותר מאתגר בפעמיים בשבוע, אז יש לשקול את השלוש פעמים ואפילו את הארבע פעמים. כמובן שצריך לחלק את האימון לפלג גוף עליון תחתון, קדימה או אחורה, כל אחד והעדפה שלו. והדבר השני חברים, זה למצוא את המטרה העיקרית שלנו, מסה או חיטוב. ועל פי זה אנחנו צריכים קודם כל לדעת את אחוז השומן שלנו, ופשוט למצוא את החילוף חומרים שלנו. אז כשאנחנו מחליטים אם אנחנו מתאימים למסה או לחיטוב, אז חשוב שנדע, אם אנחנו רוצים לבצע חיטוב, אז חשוב שגברים יהיו בין 8-12% שומן. גבר שמתחיל מסה ב-15% שומן, הסיכוי שלו שהוא מהר מאוד יתחיל לצבור שומן בתהליך. מהסיבה מאוד פשוטה שעל פי מספר אנשים מאוד מאוד מוכרים בתחום ומחקרים שהם מציגים במה שהם אומרים, זה שכל תקופה של מסה או חיטוב בערך תופסת בין 8-10 שבועות, 12 שבועות לכל היותר. אנחנו צריכים לשנות את המטרה בהתאם לכך. לצבור איזשהו מסה, לבצע חיטוב קל, לצבור שוב פעם מסה וכן הלאה. לגבי נשים זה גם כן בין 18-22% שומן, אנחנו כן יכולים להתחיל את המסה. ואם המטרה העיקרית היא מסה, אז גברים מ-15% שומן, סליחה, זה המטרה העיקרית אם זה מסה. אם המטרה היא חיטוב, אז כמובן שמ-15-20% שומן גבר צריך לעשות חיטוב. אם אתם עולים על המשקל, כמובן שאתם רואים את אחוזי השומן שאמרתי, אתם חייבים לעשות חיטוב. שוב, אז אני חוזר, אין מה לעשות מסה כשאחוז השומן שלנו נחשב פה יחסית גבוה.
גם אפילו אם יש לנו שרירי בטן גדולים ומפותחים ואנחנו רואים קצת קוביות באחוזי שומן האלה, עדיין זה לא אומר שאנחנו יכולים להתחיל מסה, כי מן הסתם אנחנו נצבור יותר שומן בבטן ובכל הגוף ופשוט זה יהיה פחות יפה. אמנם נראה גדולים, אבל זה יהיה פחות יפה. אותו דבר לנשים, מ-25-30 אחוזי שומן, וכשאנחנו רואים את אחוזי השומן האלה אנחנו חייבים להתעסק אך ורק בחיתור. ודבר נוסף, זה למצוא את חילוף החומרים שלנו, כמו שאמרתי בהתחלה. ישנה נוסחה שאני עובד על פיה, כמובן שיש אין ספור נוסחאות. הדבר הכי מומלץ מבחינתי זה למצוא איזשהו ערך מסוים וליצור איזשהו תפריט מסוים ולהישקל במהלך כל השבוע ולראות אם יש איזה שהן תנודות במשקל. אם המשקל נשאר תקין, ישר, זה אומר שאתם מצאתם את חילוף החומרים שלכם, ומפה אתם מחליטים אם אתם רוצים לעלות או לרדת. ולגבי הנוסחה, אוקיי, זאתי הנוסחה. הנוסחה לצורך העניין, אני שוקל 70 קילו, פחות 12 אחוזי שומן לצורך העניין שנמצא בהם היום, כפול 70 חלקי 100, סוגרים שתי סוגריים, כפול בין 31 ל-36. זה שווה חילוף החומרים שלנו. הערך הזה אומר מהי רמת הפעילות שלנו, שכוללת גם את הספורט וגם את, את הפעילות היומיומית שלנו שקשורה לעבודה ולהתנהלות בחיים שלנו. לצורך העניין, אם אני 31, אז זה אומר שאני אמנם אולי לא מתאמן ואני כל הזמן יושב. זה ממש המינימלי מינימלי. וה-36 זה בן אדם שפעיל, מתאמן בין 3 ל-4 פעמים בשבוע, ובדרך כלל הולך ברגל או למדרגות, די פעיל יחסית. וזה שווה את חילוף החומרים. בואו נעשה את זה ככה בשנייה ככה בנוסחה. אז אני פותח סוגריים, ונעשה 70 פחות, פותח שוב סוגריים, 12 אחוזי שומן כפול 70 חלקי 100, וסוגר פעמיים סוגריים, כפול 36. אני גם מתאמן 4 פעמים בשבוע, כמו שאתם רואים בסרטונים, וגם כל היום עובד, בערך בין 10 שעות בממוצע באימונים אישיים, מרים משקלים, מוריד, מזיז אנשים, וזה החילוף החומרים הבסיסי על פי הנוסחה. כל מה שאני אעשה מעל, אני אראה עלייה במשקל. וכל מה שאני אעשה מלמטה, אני אראה ירידה במשקל. זה לגבי הנוסחה. אז אחרי שמצאנו את חילוף החומרים שלנו, אם אנחנו מתכננים לעלות מסת שריר, כמובן זה תלוי הסעיף הקודם, זה מאזן קלורי פלוס 5 עד 25 אחוזי שומן, ואם אתם חטובים, אתם יכולים להתחיל ישר מהפלוס של 25. זה משהו שהוא, זה תלוי אם אתם, יש לכם נטייה להשמנה יותר או פחות, אבל זה רק אם מישהו יש לו גנטיקה טובה, יכול להתחיל מפלוס גבוה. אנשים ממש ממש רזים, כן יכולים להתחיל מה-25 פלוס. אם אתם רוצים חיטוב או הרזיה, אז אנחנו עושים מאזן קלורי פחות 10 עד 20%. אנשים נטייה להשמנה, או שיש להם אחוז שומן גבוה, אז כן יכולים להתחיל מגירעון גדול יותר. אנשים לא מאומנים צריכים להתחיל ממאזן ניטרלי, או פלוס או מינוס, תלוי במטרה. בדרך כלל אנשים שהם לא מאומנים, לא חייבים למצוא את חילוף החומרים, אפשר למצוא איזה משהו חזוי, כמו שהצגתי בנוסחה, לתת איזה מינוס של 250 קלוריות ולראות לאיזה כיוון הרוח נושבת. ומשם נתכנן את ההמשך. אנשים מתקדמים, בדרך כלל אנשים מתקדמים שהם תקועים, כשהם רוצים לשנות את הרכבי הגוף שלהם. יש כמה כללים מאוד מאוד ברורים. שוב, למצוא את החילוף חומרים, להחליט מאזן חיובי ושלילי, לשפר את התוכנית אימון, נשים לב לפרטים הקטנים של תוכנית האימון ושל התוכנית התזונה. נשים לב לפרטים הקטנים זה משהו שהוא בדרך כלל בן אדם שהוא מתאמן 3-4 שנים, יכול להיות שהוא קצת
הפסיק לשים לב לפרטים הקטנים, או שכל מה שהוא עשה עד היום, בשביל שהוא יראה יותר תוצאות, הוא צריך לשים לב לפרטים הקטנים. אתם מבינים למה אני מתכוון? הפרטים הקטנים זה שם רוב ההצלחה שלנו נמצאת. לגבי skinny fat, מה זה skinny fat? כמו שאתם רואים אלה אחוזי השומן לנשים ולגברים. skinny fat זה אומר בן אדם שיחסית יש לו משקל נמוך, אבל עדיין יש לו אחוז שומן גבוה. לצורך העניין, אם זה נשים, בין 18 לגיל 39, אז אם היינו אומרים שהנורמה אצלהם הוא בין 21 ל-33, אז הייתי אומר שבאזור ה-25 כבר ומעלה נחשבת כבר skinny fat. אפילו בין 27 ל-33 היא כבר נחשבת skinny fat. ההתייחסות אליהם שונה, ואני אראה לכם. לגבי skinny fat יש לנו שלבים, מכיוון שזה ברמת העיקרון זה אנשים הכי בעייתיים, הם שוקלים קצת, חילוף החומרים שלהם נמוך ואחוז שומן גבוה. אז ככה, שלב א', אנחנו עושים גירעון שבין 0 ל-20%, עד שאנחנו מגיעים לאחוז שומן הנורמלי, או קצת פחות מהנורמלי. מה זה נורמלי? האמצע שאמרתי, בערך אם זה בין 21 ל-33, בערך ל-27-25, משם אנחנו מחליטים להגיע לשלב ב', שזה שלב שאנחנו אוכלים על הניטרלי, לא רוצים לעלות ולא רוצים לרדת. ושלב ג' נותנים פלוס של 10-25% מהחילוף החומרים הבסיסי. שוב, כל הדברים האלה זה דברים מאוד מאוד על הנייר, מה שנקרא. חשוב להיות רגיש למצב ולבחון את זה כל הזמן ולראות את השינויים. ואחרי שהחלטנו ומצאנו מי אנחנו ואיך אנחנו עושים את זה, חלוקה של אבות המזון, זה הפקטור מספר 2 באמת כדי לראות את שינוי הרכבי הגוף שלנו. אנחנו לא יכולים לאכול כמו התזונאיות שכותבות לנו בקופת חולים שאנחנו צריכים לאכול 20% חלבון ו-50% פחמימה ו-30% שומן. זה לא נראה בזה שום תוצאות. אז חשוב מאוד לשים לב לכמות החלבון בתפריט. זה הערך שתמיד כדאי להתחשב בו ולמצוא אותו כדי לראות שיפור. היום ידוע מחקרית שאכילה מרובה של חלבון לא גורמת לשום נזק בכליות או בכבד, אבל כהתחלה זו דרך להתחיל. מה שאנחנו עושים, אם יש לנו מסת שומן קטנה, זאת אומרת שאנחנו חטובים, אנחנו יכולים לאכול 1.6 גרם כפול מסת הגוף הרזה שלנו בליברות. איך אנחנו מחשבים את מסת הגוף הרזה? וכמובן איך הופכים את זה לליברות. מסת הגוף הרזה שלנו היא בדרך כלל צריכה להיות בצורה הזאת. לצורך העניין, אם בן אדם שוקל 70 קילו ואנחנו פחות 12 אחוזי שומן, זה שווה המסת הגוף הרזה. אוקיי, נעשה לכם את זה בחישוב פשוט. 70 פחות 12% זה יוצא 61 קילו, 61.6, זו מסת הגוף הרזה שלנו. את כל זה אתם מכפילים כפול 2.2 בליברות, יוצא בערך 135 גרם חלבון. אוקיי, זה הכיוון. ואם אנחנו עם מסת שומן גדולה, אז כמובן אנחנו לא רוצים להעמיס יותר מדי חלבון, מהסיבה הפשוטה שיש אנשים שעם מסת שומן גדולה יש להם אפקט של עלייה בשומן או בעיכוב ירידה של אחוזי השומן כשהם מעמיסים יותר מדי חלבון. אז למרות שאומרים לאכול הרבה חלבון, אבל גם לזה יש איזשהו גבול מסוים, אז זה פחות או יותר המצב. למרות שמניסיון שלי אפשר לאכול יותר, אבל לא אצל כולם.
יש אנשים שיש להם נטייה גנטיקה לא טובה נקרא לזה, ומה שהם עושים כשהם אוכלים חלבון, הם פשוט רואים עיכוב בירידה באחוזי השומן, אומנם הם ירדו במשקל, אבל עיכוב בירידה באחוזי השומן. אז כמו שאמרתי, חלבון בין 1.2 ל-1.6 כפול מסת הגוף הרזה בליברות, ושומן, חברים, לא לאכול יותר מ-20% בתפריט, מהסך הקלורי של התפריט. קיבלתם ערך קלורי של התפריט, אנחנו מחלקים אותו לאחוזים. קודם כל אנחנו מתחילים מהשומן, 20%, בום, יורדים, מקבלים את הערך הקלורי, מחלקים אותו ב-9 גרם, יודעים כמה גרם שומן אנחנו אוכלים. ולגבי החלבון, כמו שאמרתי, אנחנו לוקחים את הנוסחה שאמרתי, יש לנו את המשקל, יש לנו את אחוז השומן, יש לנו את מסת הגוף הרזה בליברות, כפול 1.2 או 1.6, יודעים כמה גרם, אוקיי? עושים כפול 4, מקבלים את הערך הקלורי של החלבון, ואז יש לנו את הערך הקלורי של השומן, את הערך הקלורי של החלבון, מחברים אותו ביחד, מפחיתים את זה מהערך הקלורי הכללי של התפריט, מה שנשאר זה פחמימה. אוקיי חברים, ככה בונים תפריט וככה מתייחסים לנושא הזה. חשוב לשים לב לפרטים הקטנים, לישון מספיק שעות בלילה, זה מאוד חשוב לירידה במשקל וכמובן גם לעלייה במסת שריר למי שרוצה. ההמלצה היא בין 6 ל-8 שעות. מחקרית זה מוכח ששינה לא מספיק, שלא מספיק שעות עוזרת, שמספיק שעות עוזרת משמעותית לשינוי הרכבי הגוף, וזה חשוב לתהליך שלנו. דבר נוסף זה סוג המאכלים שאנחנו מכניסים לגוף שלנו, סוגי החלבון, הפחמימה, שומן, ועל זה נדבר כמובן במאמר אחר, חברים. וזהו, נשמות, תודה רבה שצפיתם, אני אוהב אתכם, ויש לכם שאלות, אתם מוזמנים להגיב, ואם אתם רוצים לפרגן, אז תעשו לייק, תירשמו לערוץ, ואני בכיף, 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 איש יהיה מוכן לענות לשאלות שלכם, וידרבן אותי לתת לכם עוד ערכים. ובנוסף אתם יכולים להיכנס לאתר ולצפות באין ספור מאמרים שכתבתי שמה עוד מלפני יותר מ-10 שנים. יש מאמר חדש שכתבתי לא מזמן על הצום לסירוגין, זה משהו שהוא היום תופס את כל עולם התזונה, אז אתם יכולים להתרשם ולקרוא ולהגיב כמובן. ויאללה חברים, תודה רבה שצפיתם, ביי.